רפואה, סימן שין קפת. קודם כל את ההקדמה של השולחן ערוך, חשוב מאוד. שין קפת. בוא נתחיל בסעיף ב'. אולי נקרא גם סעיף א', כי זה. השולחן ערוך, קודם כל, דרגות בחולי. דרגות בחולי. השולחן ערוך מתחיל, מי שיש לו מיחוש בעלמא, והוא מתחזק והולך כבריא. אסור לעשות לו שום רפואה, אפילו על ידי אינו יהודי, גזירה שמישהו ממחיקת סממנים. נבהר את זה בהמשך, לא ניכנס. רגע, רק הוא מדבר על מיחוש. ממיחוש הוא קופץ מי שיש לו חולי של סכנה. מצווה לחלל עליו שבת, והזרי זרי משובח, והשואל הרי זה שופך דמים. למה? למה אתה שואל שאלות? אסור לשאול שאלות. קום תעשה מיד. אומר המשנה ברורה, פירוש אותו האיש, הוא מתחסד וירא. בסעיף קטן ו'. ירא לחלל שבת וחולה כזה. כי אם על ידי מורה, מורה הרי הוא שופך דמים, שבעוד שהוא הולך לשאול, יחלש החולה יותר ויוכל להסתכן. והרי הכתוב אומר לו, תעבוד על דם רעך. בירושלמי איתה, הנשאל הרי זה מגונה, והשואל הרי זה שופך דמים. אז מה זה הנשאל הרי זה מגונה? משום שהתלמיד חכם במקומו. היה לו לדרוש בפירקה, לכל, כדי שידעו כל העם ולא יצטרכו לשואלו. ואם החולה בעצמו מתיירה, שיעברו עליו, יחללו את השבת, יעברו את השבת, כופין אותו, מדברים על ליבו שהוא חסידות של שטות. כן, אז גם העזרה לרבנים וגם העזרה לציבור ללמוד הלכות פיקוח נפש, הלכות רפואה בשבת, זה אם כן הנקודה הראשונה. השואל הרי זה שופך דמים, הנשאל הרי זה מגונה. בעיקרון לא שואלים, השואל הרי זה שופך דמים. אבל רגע, מי שאל את השאלה? לא. אז בעיקרון צריך לדעת, אבל כשבאים לדון בדבר שזה לא בוער, אלא צריך לשאול שניים. לשאול את הרופא את המצב, עם הנתונים של הרופא לבוא לרב, ורב יגיד אם לחלל שבת או לא לחלל שבת. זה הסדר הנכון. צריך גם רב וגם רופא. אלא אם כן יש רופא שהוא גם רב, או רב שהוא מחשיב את עצמו לרופא. זה שני דברים גם יכול להיות. אני חייב להגיד שהרבה פעמים פסקתי כמו רופא, נגד דעת הרופא, ואני צדקתי. אז לפעמים שיקול הדעת של רב, שיקול הדעת הרפואי של רופא, הוא שיקול דעת אחד, ושיקול הדעת של רב הוא שיקול יותר רחב מהרופא. ולכן הרב הוא פוסק הלכה ולא הרופא. בענייני רפואה, בבריאות, נשאל רופא ולא נשאל רב. אבל מי שגם בזה שואלים רב, ללכת לניתוח הזה, לא ללכת לניתוח הזה, ורבנים הרבה פעמים פוסקים. אחד אמר לי, בא לשאול אותי, אמר לי, מחר יש לי ניתוח על הרגל. אמרתי לו, מה הבעיה שלך, הרגל? שלחתי אותו למישהו אחר, חסך לו את הניתוח, בא אליי אחרי זה, אמר, וואה, אני לא מאמין, ניצלתי מניתוח, בזכות ה... אז נכון, עלה לו כמה אלפי שקלים, זה מדרסים, הצלתי אותו, אבל הוא עד היום מודה לי שהוא חסך את הניתוח, רופא רצה לעשות לו ניתוח. הכירורגים הם מאוד מאוד אוהבים לחתוך. ותן להם רק סכין, טיק, ישר חותכים. אז צריך להיזהר מכירורגים, ואני מתנצל, אם יש פה מישהו שם שלא רופא כירורג, זה לא, ברוך השם עושים מלאכת קודש, אבל כן. כן. מה זה שחולי של סכנה? מה זה יכול לסכנה? זה מתבהר אז אנחנו צריכים קודם כל לדעת את הגזירה. מה הבעיה ברפואה בכלל ואיך פותרים. אז קודם כל נבין את הגזירה, מה שהשולחן ערוך בסעיף א' אומר, גזירה משום שחיקת סממנים. ככלל, אסור לקחת תרופות בשבת. אסור לקחת תרופות בשבת. מדוע? משום שחיקת סממנים. חשש שחיקת סממנים. אם נתיר לקחת תרופות, בטח לא להכין תרופה, אבל גם לא לקחת תרופה. כי נטילת התרופה, יש בה חשש שמה ישחק סממנים. שחיקת סממנים, לומדים עכשיו תוכן, לא? בדיוק לומדים תוכן. רק הרב אפרים. טוב, נתתי שיעור לשואל, ביקש ממני לתת שיעור על תוכן. אז תוכן, שחיקת סממנים היא שחיקה דאורייתא. הזכרתי בשיעור את
את המשנה בקוף למד ג' שאם יש חולה שצריך, שצריך לשחוק לו, חולה שיש לו סכנה, שוחק בשינה על, על, על מילה. זה בקוף למד. עושים כל צורכי מילה בשבת, נועלים עוברים מוצצים. אם לא שחק מערב שבת, לועס בשינה ונותן. לועס בשינה ונותן. תחינה בשינוי, על ידי תחינה בשיניים. כמובן, אם לא שחק בערב שבת, אם אין סממנים. אבל אחרי הברית, התינוק עלול להיות בסכנה. אם זה ברית בשבת, עלול להיות מסוכן. אנחנו מותרים לעשות לו תרופות, לעשות לו אפילו דאורייתא, אלא על ידי שינוי. למה? זה כבר... דני מהפוסקים, לא ניכנס כרגע. מה? זה שמה הוא ישתמש בתרופה ויגמר לו והוא יכין עוד כאילו, עוד כמות? בכלל, שמה התרופה הזאת לא תמצא חן בעיניו, אז הוא ימצא, יכין תרופה אחרת, או... או... אבל כיום שהכל זה כדורים, הכל זה... אין עניין לשחוק... נכון, אין עניין, ובכל זאת יש תרופות טבעיות שמכינים אותן, ודאי. יש בתי מרקחת לתרופות... טבעיות, שבית המרקחת מכין את התרופות. אז יש רשע שחיקת סממנים, אני לא... כן, אבל בית המרקחת מכין אותם, לא אני. זה מגיע אליי בתור בצורה שאני לא צריך לעשות שום דבר בשבילה. לא משנה, אבל ברגע שיש שחיקה, אני חושב שאנחנו קונים את זה מוכן, זה לא... זה שקונים את התרנגולת כבר בתוך השקית ניילון, בתוך הזה, והאריזה, והכל, אז זה לא אומר שגמרנו עם הלכות שחיטה או... היום כל העולם כבר אוכלים אוכל מוכן וזה, כבר בני אדם הם גם קצת אינסטנט בני אדם, אבל זה לא משנה, הגזירה היא גזירה. שם יש חג סממנים, זה גזירה, כן. אז אם כן, שוב, אסור להכין, אסור אפילו ליטול תרופות בשבת. זה גזירה שאין הציבור יכול לעמוד בה. אז כאן אנחנו צריכים להגיע דבר ראשון באמת לחלוקה של ה... רמות חולי בשבת. רמות חולי בשבת. במוקצה דיברנו על כלי, לא כלי, מלכתו לאיסור, מלכתו ליתר, עוד פעם טבלה, לעבוד בצורה מסודרת. מה זה בצורה מסודרת? רמות החולי בשבת, נראה כל חולי, איפה הוא כתוב גם אחר כך. איפה כתוב החולי? יש לנו חמש דרגות בריאות, לא נכתוב חולים. יש כאלה שלא אוהבים שם בית חולים. בית... מה? בית עברה, בית בריאות, בית זה, זה לא בית חולים, זה בית, בית בריאות. מוסיפים בריאות. אז חמש דרגות בריאות. על בריא. בית סעיף א' בשולחן ערוך. מיחוש. שזה השין כ"ח א'. ג' מצטער הרבה או חולי קצת, שזה דרגה אחת. איפה זה כתוב? מצטער הרבה או חולי קצת. זה כתוב גם איפה בריא, לא כתבתי איפה בריא. בריא בסעיף שכ"ח ולמד זין. כל אוכלים ומשקים מאכל בריאים, אותו רבי חג שותן, אפילו האחים. אבל, זה הולך כבריא, אבל אם אין לו שום מיחוש, בסוף סעיף למד זין, אם אין לו שום מיחוש, מותר. אם אין לו שום מיחוש, מותר. זאת אומרת, זה, יש לנו בריא, זה בסוף סעיף למד זין. זה לא מדבר על, על בריא. מצטער הרבה. זה בסעיף כ"ה. רטייה שנפלה מעל גבי המכה על הרבה קרקע, לא יחזירנה, נפלה לגבי לדנדי, מותר להניחה, כן, אגב, מותר לומר לנו יהודי לעשות רטייה על מכה או חבורה, ואסור להתן על האפר מקלה, ודבר פה, לא משנה הפרטים. נראה רק בבאי ראיתב ובמשנה ברורה. בסעיף קטן י"ט בבאי ראיתב, ועל ידי אינו יהודי, היינו שמצטער הרבה. ואם לא היה אלא מיחוש, כתב בית יוסף, זה אסור. אז עוד פעם, מחלק לנו בין מצטער הרבה לבין מיחוש. אז בהירייטב, אני אכתוב את זה בצבע אחר, זה יהיה יותר אותנטי. מצטער הרבה זה
בהיטב, סעיף קטן י"ט. חולי קצת, אם נסתכל במשנה ברורה, במקביל במשנה ברורה, לפי ג' ועל ידי אינו יודעים מותר, ומיירי כשהיה קצת חולה על ידי המכה. דיה ורק מיחוש בעל, מה אפילו ידי אינו יודע אסור, וכנל. זאת אומרת, המשנה ברורה באותו, אותו מקום שעליו כותב הביירייטב, מצטער הרבה, המשנה ברורה מגדיר חולי קצת, ושניהם מבדילים את זה ממיחוש. אומרים, היה מיחוש, מיחוש היה אסור. משנה ברורה, משנה ברורה, סעיף קטן, פי ג' כן, שם מופיע. דרגות החולים. מעל לדרגות האלה, יש לנו דרגה ד' שזה חולה. חולה. אני כותב בזה חולה. דרגה ידועה, הגדרה של חולה, זה בעיקר, בעצם נזכרה בכל, אבל בעיקר בסעיף י"ז. אולי בחולה קצת, תכף נראה עוד מקור. בסעיף י"ז, חולה. שנפל מחמת חולה או למשקה ואין בו סכנה. אז חולה, אנחנו מיד מגדירים שאיבס, חולה שאין בו סכנה. איפה זה כתוב? כל הדינים שלו שאין בו סכנה, סעיף י"ז. סעיף י"ז. מפוזר בעוד מקומות, אבל... ואחרון כמובן, מעל כולה, חולה שיש בו סכנה. זה ה'. בלי קשר לסמים, שיבס, אבל חולה שיש בסכנה. ואיפה כתוב חולה שיש בסכנה? כל מי בשין כפחת מתחיל בעצם. נראה את כל הסעיפים שחולה. בסעיף ג' כל מכה של חלל, היינו מה שנאמנים מחלים עליה את השבת. סעיף ד' מכה של חלל ינתך עומד. סעיף ה' מכה שאינה שווה נשאלים בבקי ואין מחללים, אחד אומר שהוא צריך וכולי. ומכה של גבי היד וגב הרגל, מי שבלע עלוקה, זה אפילו ספק, קרם כמכה של חלל. סעיף ז' מחללים שבת על כל מכה שנעשית מחללת ברזל וכולי. סעיף ח' מי שהחזות דם מכיזים אותו אפילו הולך לגלם, החושש בעיניו וכולי. אחר כך סעיף י' כבר, סעיף י' י' א' חולה שיש בו סכנה, שעמדו ביום השבת, וסעיף י' ב', אפילו סעיף י' ג', כל הזריז וחלל שבת, היה צריך לבשר, גם דבר, עמדו, בעצם עד, כן, עד סעיף ט' ז' זה חולה שיש בו סכנה. חולה שיש בו סכנה, ובשין כ"ח מי? סעיף ג' מסעיף ג' עד ט'ז' כולם מדברים על חולה שיש לו סכנה. למה? למה שלנו מעריך כל כך בחולה שיש לו סכנה? מטעמים מובנים. מדוע? כל היתר. זה החולה שיש לו סכנה. זה ה... וחי בהם ומה שימות בהם. והיתר לחלל שבת, והרי זה מגונה, שופך דמים, כל זה. חולה שיש בסכנה, את זה בעיקר צריך לדעת וללמוד. מתי מותר לחלל שבת? לכן שולחן ערוך מעריך בהמון פרטים בכל הסעיפים האלה, נוגע בחולה שיש בסכנה. נראה רק עוד, כרגע אני עושה תוכן, לא, אבל יש עוד מקום אחד שבו יש את סעיף ג', את רמה ג', מצטער הרבה או חולי קצת. איפה זה? שין זין סעיף ת, יפה, נו ברור. אתם יודעים שאני אומר תמיד על שין זין סעיף ת, מה? מטרת סוללה, כן. היינו בתותחנים, אז שמו לנו בדם. כשצועקים מטרת סוללה, כולם קופצים. מהמקלחת, מהשירותים, לא משנה, מטרת סוללה, רצים ישר לתותחים. מטרת סוללה. אז הבדיחה הייתה תמיד ש... אתה יושב בחתונה ורוצה לדעת מי פה תותחן, תצעק ברמקול מטרת סוללה. כל התותחנים יקומו. אז זה מוטו כזה. אז שין זין סעיף ה', שין זין סעיף ה', זה המטרת סוללה שלנו. זה סעיף, כן. אומר השולחן ערוך, דבר שאין בו מלאכה, ואינו אסור לעשותו בשבת, אלא בשבות, לא נפרדים, מותר לומר עלינו יהודי, והוא, שיש שם מקצת חולי.
אז הנה, מי קצת חולי נזכר גם, מצטער הרבה, חולי קצת, גם בשין זין סעיף ה' זה לפני עצמה, שהוא לא קשור, זה קשור לדיני גוי, לדיני אמירה לגוי, אבל נזכר שם היתר באמירה לגוי. עכשיו בעצם אנחנו צריכים לעבור, לא נתחיל בחולה שיש בו סכנה, כי הוא מרובה מאוד בפרטים, מרובה מאוד בפרטים. נראה קודם את הדברים היותר פשוטים. הדברים היותר פשוטים זה, אם אנחנו מוצאים את זה בריא, קודם כל לדעת על בריא, אבל בריא נשאיר בסוף, את הבריא יתחכה. אז יש בריא שיחכה, מה? הולכים לבית חולים לחדר מיון. אתה בריא, שב על הספסל, תחכה, מה? אז בינתיים אתה בריא, אנחנו שבים על הספסל, שיחכה. מיחוש, נראה באמת, זה עיקר הבעיות שלנו, זה מיחוש. מסתר קצת חולי מה היתרים שלו, וגם חולה שאין בו סכנה. שזה מאוד מאוד שגרתי. אלה שלושת הדברים השגרתיים ביותר. חולה שיש בו סכנה, זה מיד, חולה שבת, לנסוע לזה. שם הדברים מורכבים מאוד להגדיר מה זה חולה שיש בו סכנה, אבל היתר שם יותר מרווח. אני מזכיר תמיד את לשון הרמב״ם, בפרק שני מהלכות שבת, אומר הרמב״ם, כללו של דבר, שבת אצל חולה שיש בו סכנה, הרי הוא כחול לכל דבריו. שון הרמב״ם בהלכות שבת, פרק ב' הלכה ב'. כללו של דבר, שבת אצל חולה שיש בו סכנה, הרי הוא כחול לכל דבריו, חול לכל דבר. לכן שאל אותי בני הכהן, הוא היה קצין תורן בשבת, אז הוא רוצה לסייר בעמדות, לדוק קשר, והוא, מה מותר לו לעשות בשבת? אמרתי לו, ככל לכל דבריו, רק תפחית. כמה סיורים אתה עושה ביום חול? נגיד, כל שעתיים אתה עושה סיור ביום חול, בשבת תעשה כל 3 שעות. אמרתי, תפזר קצת יותר סיורים. כמה בדיקות קשר אתה עושה ביום חול? אתה עושה כל שעה בדיקת קשר? אתה עושה כל שעתיים בדיקת קשר. כלומר, קצת לפזר. אבל בעיקרון, כל מה שעושים בחול, הרי הוא כחול לכל דבר. זה אם כן חולה שיש בו סכנה. אז אני אומר, נדון בהתחלה על מיחוש. מה אמרנו גזירת מיחוש? תיאור, מה זה לפי דעתכם מיחוש? מה? כאב שיניים. שיניים, רגע, לא לרוץ. כאב ראש, זה נכון. תלוי איזה סוג כאב, איזה רמה של כאב ראש. כי ההגדרה, בואו נראה את ההגדרה שיש לנו כאן בחולה שאין בו סכנה. חולה שאין בו סכנה, נקרא את ההגדרה בסעיף י' ז'. פעילים קצת, אבל חולה שנפל מחמת חוליו למשכב ואין בו סכנה. הגה, או שיש לו מיחוש שמצטער וחלה ממנו כל גופו. שאז, אבל מי שהולך, כנפל למשכב דמי. אז יש לנו פה שתי הגדרות לחולה שאין בו סכנה. סעיף י"ז. הגדרה אחת, נפל למשכב מחמת חוליו. נפל למשכב מחמת חוליו, השולחן ערוך מדגיש, נפל למשכב מחמת חוליו, שנפל מחמת חוליו למשכב. למה מדגיש מחמת חוליו? האם יש אנשים שנופלים משכב בלי חולי? סתם בטלנים, עצלנים, הולכים משכב, הנה אני חולה, נפל למשכב, אבל זה לא מחמת חוליו. השולחן ערוך מדגיש, נפל מחמת חוליו, נפל למשכב. שזה לא נגיד סתם איזה בטלן, עצלן שכל היום עושה בטן גב במיטה. אז זה לא נחשב. כן, נפל למשכב, זה חגר רמה מוסיף, או שחלה כל גופו. אולי אנחנו צריכים לקפוץ קצת מזה לזה כדי לראות את ההבדלים שיש בין אחד לשני. אני אומר תמיד שהמסילת ישרים, במה בא לי לביטוי הגאונות של המסילת ישרים? בזה שהוא יודע לדרג בדיוק את הדרגות ממעל, מה זה זהירות, מה זה זריזות,
מה ההבדל בין נקיות לבין זהירות, ששניהם על אותו, על אותה, יושבים על אותה משבצת כאילו, מה ההבדל בין, כל דבר, סימן השירים עושה מדרגות מדויקות לכל דבר, זה הגאונות האדירה של הרמח"ל. חוץ מהמידות כמובן, אבל בשבת, לדעת לסווג כל אחד, מי, מאיפה עד איפה זה מיחוש, מאיפה עד איפה זה, זה מצטער קצת, או חולי, חולי, מצטער הרבה, חולי קצת, מאיפה זה חלק, חולה שאין בו סכנה, להגדיר את זה. אז כאן יש לנו שתי הגדרות. בואו נתחיל מהגדרה הזאת. נפל למשכב מחמת חוליו. נוסיף. נפל למשכב מחמת חוליו. דוגמה. נפל למשכב מחמת חוליו. דוגמה. סחרחורת. כאב ראש רגיל זה לא ממש נפל למשכב. כי כאב ראש אנחנו מתפקדים. תלוי איזה. יש סוגים של כאב ראש אחר. יש באמת כאב ראש שמשבית. מה? מיגרנה. מיגרנה. כן, אני אומר תמיד, מי שלא טעם טעם מיגרנה, שלא יטעם טעם מיגרנה בחייו. זה מצוין, אני מאחל לו שלא יטעם טעם מיגרנה. אני חושב פעמיים בחיים הרגשתי מה זה מיגרנה וזה הספיק לי. כך אמרתי לקדוש ברוך הוא, בבנו שלם, זהו, הבנתי, יותר אתה לא צריך לתת לי את המיגרנה. בינתיים שומע הקדוש ברוך הוא, אמרתי לו והוא, ביקשתי והוא שומע. אז באמת היה פעם שהייתי בחור ותיקנתי איזה, הייתי מתפרנס מעבודות חשמל. אז תיקנתי, עשיתי איזה עבודות חשמל אצל משפחה, והרגשתי סחרחורת כזה פשוט נוראי, ויצאתי מהבית, מהבניין של המשפחה האלה, ולמזלי הייתה גינה עם צמחים שם, ופתאום הקטתי את נשמתי בגינה הזאת. כך הלכתי סערורי לגמרי, אז שהגעתי הביתה ונפלתי על המיטה, פשוט נפל למשכב, עלי כמה שעות, וקמתי קצת חלש, אבל זהו. זה ממש חלק, נפל למשכב מחמת חוליו. אז מיגרנה, מה הסיבות למיגרנה? יש מאות סיבות למיגרנה, לא ניכנס להם, אפילו הרפואה, מונה המון סיבות, מה יש לי? עוברים את המאה הסיבות למיגרנה, יש כאלה שרגישים ליין, כל שבת יש להם מיגרנה. למה? עושים קידוש על יין. אז תעשו קידוש על מצנבים ולא על יין. עושים על יין, יש רגישים לגבינה צהובה. יש רגישים, גבינה צהובה עושה להם מיגרנה. עושה לכם מיגרנה? תביא עוד גבינה צהובה, מה? אבל יש אנשים שרגישים, סוגי רגישות, איך אומרים? פלאי הקדוש ברוך הוא בבריאת גוף האדם. אז זה למשל באמת מיגרנה, חלה כל גופו לגמרי, נפל למשכב. עוד פעם, חלה כל גופו, אף על פי שלא נפל למשכב, חלה כל גופו, אומר לנו הרמה, גם אם לא נפל למשכב. הדוגמה שיש לנו כאן, בחלה כל גופו שלא נפל למשכב, זה חום. חום חלה כל גופו. איפה שלא נמדוד חום, הוא חולה. אפשר למדוד חום בפה, במתחת בבית השחי, בכל מקום שמודדים חום, כל הגוף חם. החום הוא כלל גופו. זה נקרא חלה כל גופו. כל המחלות זה ככה. זיהומים. זיהומים. זיהום הוא זיהום מקומי יותר. זה פציעה יותר, זה לא מחלה. לא משנה, זה סוג נכלל בשין כפחת. צריך לדבר על פציעה. אבל זיהומים, זיהומים זה מקום מזוהם. יש לו זיהום בשיניים, כאב שיניים נזכרת. כאב שיניים זה זיהום. מה זה כאב שיניים? יש שם דלקת בשיניים. אז זה כאב גרון, אז הגרון כואב לו, אבל הוא הרגליים בסדר גמור, הוא יכול לשחק כדורסל. אבל אין שום, מה? יהיה לך חום בדרך כלל. לא, לא תמיד. לא כל זיהום גורם לחום. יש זיהומים יותר גורם לחום, זה גם תלוי באדם. יש אדם שיש לו זיהומים ואין לו חום. לא... חום שלו קבוע, מעלה אדם מכר. ויש אדם שכל זיהום קטן כבר מעלה לו את החום. ושוב, תלוי בתגובות שהגוף מגיע. בכל מקום, יש חום, למשל, זה גדר חלה כל גופו, גם אם לא נפל למשכב. אלה הגדרות. מיחוש. אז עכשיו נעבור עוד פעם למיחוש. נזכר את הכאב שיניים. אז זה לא, כאב שיניים, סעיף ג', סעיף ד', סעיף... ג'ימל, כן. כל מכה של חלל, דהיינו מהשיניים ולפנים, ושיניים עצמם בכלל מחללים עליה את השבת.
יש בביאור הלכה. ביאור הלכה דיבור המתחיל ודווקא שנתקלקל. לא נלמד את הפרטים, רק נראה שיש פה בשורה השמינית בערך בביאור הלכה, דיבור דווקא שנתקלקל, ואולי יש לראות לגבי שיניים להם הקושי, ואין שייך בהם שם מכה כל כך, כמה דקאי ליטובה יצא מכלל מיחוש, בדינו כמכה של חלל, מה שאין כאן משאר איברים. אז השאלה על שיניים, שיניים בכלל, גם המשנה ברורה, בשאר כאב שיניים, סוף סעיף קטן ח' במשנה ברורה, בשאר כאב שיניים זה חשיב כמכה של חלל בסתם מחללים. אז אם כן, מכה של שיניים זה לא נחשב מיחוש. שיניים אנחנו אומרים, עוברים הרבה פעמים, זה כבר הופך להיות מכה של חלל, שזה מקפיץ אותנו לחולה שיש בו סכנה. מכה של חלל, חולה שיש בו סכנה. אז לכן שיניים זה לא דוגמה טובה. אבל כאב ראש. יש כאב ראש טורדני. מה? מי יכול לחלוק על מי? לא הבנתי. הוא לא חולק, למה? כי הוא לא מפורש, בשיניים עצמם בכלל. כן, אז הוא אומר, אבל הוא אומר, לגבי שיניים, אין שייך בהם מכה, כל כך כמעט דקאים לטובה, יצא מכלל מיחוש ודינו כמכה של חלל. זה יש לך לא הוא אומר. הוא אומר את זה. כלומר, שיניים, בוא נגיד, שיניים ועיניים, כתוב, עבד כנעני יוצא בשן ועין. שיניים ועיניים דינם לחוד. שיניים בסעיף ג', עיניים בסעיף, אני חושב בעיניו, סעיף ת', עיניים ושיניים נמצאים לחוד. אבל סתם, אדם שכואב לו או כואב הראש, עם כאב ראש, באמת, אפשר לתפקד או אי אפשר לתפקד. לא מיגרנה. מיגרנה זה ודאי נפל למשקל. אפשר. מה? אפשר. לא פשוט, אז זה תלוי. אם זה משביט אותו לגמרי, אדם שהכאב ראש לא מיגרנה, אבל משביטה אותו לגמרי, אז זה חל כל גופו. ואז אנחנו צריכים לראות, אני אומר, צריכים לראות את ההגדרות, ואחר כך, מה המעמד ההלכתי של כל הגדרה. מה מותר ומה אסור בהגדרות האלה. אז בפיקוח נפש, אין בעיה, הכל מותר, ככל לכל דבריו. אבל כל השאר, לראות מה מותר ומה אסור, כי כל ההגדרות האלה בעצם נותנות לנו את ה... הזכירה מה מותר ומה אסור בכל הגדרה. זה יהיה בעצם הדרך הלימוד שלנו, זה לראות מה מותר ומה אסור. אז כמו שאמרנו, מיחוש סעיף א' בשולחן ערוך, אומר מי שיש לו מיחוש בעל מתחזק ולגמרי, אסור לעשות לו שום רפואה. מיחוש לא רפואה. לכן, בכאב ראש, האם מותר לקחת, נו, מה לוקחים היום לכאב ראש? נו, רופא, אקמול עוד לוקחים אקמול, כן, לוקחים אקמול. יותר לוקחים אופטלגין, אבל היום אני חושב יותר, איך קוראים לזה, להפגור כחול הזה, אדוויל, כן? למשל, יש כאלה שזה מועיל להם אדוויל, יש כאלה שלא מועיל להם אדוויל, אבל כל אחד עם התועלת שלו. כאב ראש, השאלה היא, מותר לקחת כדור נגד כאב ראש? מדוע לא? שחיקת סמנים, גזירת שחיקת סמנים. אם יש לך רק כאב ראש ואתה מסוגל לתפקד, אם אדם לא יכול לתפקד עם הכאב ראש, זה נקרא בעצם חלה כל גופו. אם זה משביט אותו, זה חלה כל גופו. מה הגדרת לא יכול לתפקד? הוא חושב רק על הכאב ראש. מדברים איתו על המונדיאל, עזוב אותי, אני מחוג לכדורגל, אבל לא עכשיו, עכשיו לא יכול לדבר על המונדיאל. מדברים איתו דברי תורה, אומרים לו, החש בראשו יעסוק בתורה. אומר, עזוב, ולא יכול, עכשיו לא יכול לעסוק בתורה. זה כל אחד עם העניין שלו. אחד עם התורה, אחד עם המונדיאל. יש לו עסקים. אומר, אני לא יכול לחשוב עכשיו. יש מצב שאדם מושבת, הוא לא יכול לחשוב. זה כבר הופך לגדר חלה כל גופו. יש לו כאב, מיחוש באמת, קצת איזה, קצת נח, קצת שותה, קצת עושה, קצת עובר לו כאב ראש, לא עובר. זה נכון שכאב ראש, תורדני, זה לא עובר. בסוף, במוצאי שבת, תיקח אקמול, תיקח אדוויל, תיקח משהו, ושיעבור לה כאב ראש. אל תתחכם, זה יעבור לבד. חש בראשו יעסוק בתורה. לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא עובד. אני יכול להגיד,
לפעמים החלש פירושו עוסק בתורה וזה עובר, ולפעמים לא. כן. יש הבדל בגילאים? כאילו אם ילד קטן לא מצליח לישון או... סעיף י' ז', כל דבר יש לו התייחסות, סעיף י' ז'. סוף סעיף י' ז'. ברמה, אגב, מותר לומר לאינו יהודי לעשות תבשיל לקטן שאין לו מה לאכול. זה סתם צורכי קטן כחולה שאין בו סכנה דם. סתם צורכי קטן כחולה שאין בו סכנה דם. זאת אומרת, כל קטן מראש מוגדר כדרגה ד' כחולה שאין בו סכנה. כן, מיחוש אצל קטן עובר, קופץ. קטן בריא, קטן בריא, בסדר. אבל אם יש לו מיחוש, קופץ מיד לחולה שאין בו סכנה בקטן. זה ההגדרה. זהו, לכן חייבים ללמוד היטב את ההגדרות כדי לא להחמיר, לא כדי לא להקל. כדי לא להחמיר. לפעמים אנשים מחמירים ולא יודעים שיש היתרים, יש היתרים מרווחים. קטן עד 12, עד 13, עד 13 קטן? נכון, אין הגדרת קטן. זה לא הגדרה בדיוק כן בר מצווה, אבל אפשר להקל פחות או יותר עד... עד אפשר להקל, עד 12, אני חושב שהמשנה ברורה לא נותן פה שנה, לא נותן... תהליך... זהו, לא נותן פה הגדרה מדויקת. לעשות למזיון... להכיל לא מוקצה, אם יש הרבה נכון. טוב, יש פה כמה היתרים, אבל אין פה הגדרה של בדיוק קטן. אין להם, כן, הקטן הזה הוא בריא, כן, ילך מכות עם מישהו זה, מה זה, מסוגל לשבור לו, יש קטנים שהם ג'אברים וזה. אז כל אחד לפי קטנותו, יש קטן רגי, נגיד, אז אפשר בוודאי עד גיל 10, בוודאי אפשר להתייחס אליו כקטן. לקטן... הוא חולש על הסכנה בגלל שהוא ברבנן או בגלל שמסוכן? לא, חולש שאין בו סכנה, אז הוא לא מסוכן. כל חולי אצל קטן הופך להיות, מתגדל לחולי שאין בו סכנה. שאצלו זה חלה כל גופו. קטן הוא רגיש יותר. אין בו סכנה, זה לא סכנה שהוא יגיע למוות. זאת אומרת, זה עניין מציאותי כאילו שקטן יותר מסוכן או בגלל שזה רבנן? מה זה רבנן? לא הבנתי. הוא לא מחויב עד גיל 13, הוא לא מחויב. לא, הגדול אפילו עושה לו. הדבר שהגדול עושה לו. הוא אומר לגוי הוא עושה, הוא אומר יש כמה היתרים, אותם היתרים שיש בדרגה הזאת, כולם חלים על קטן. הקטן רגיש יותר. רגיש יותר, אתה משמור עליו יותר. הרופאים אומרים, אנשים קטן. בוא נחלק, סתם, זה כבר מדיני תינוקות. הרופאים אומרים שעד גיל, עד 3 חודשים, קטן יכול לסבול מקור יותר מאשר גדול. כלומר, הוא צריך יותר חימום, עד גיל 3 חודשים. אבל מגיל 3 חודשים, קטן פחות או יותר כמו כל אחד אחר. אנחנו רואים לפעמים הורים שהם עצמם הולכים עם חולצה קצרה. אבל את הילד הם מלבישים בגופיה ארוכה וסוודר ומשכיבים אותו וזה, הוא אדום כולו, כמו הגווניה, אדום, אבל אז קר לו, מה קר לו? לך קר? לך לא קר, אז מה אתה חונק את הבן שלך, את הילד שלך, אתה יודע, כן? אתה מלביש אותו. אני אומר את זה שתזכרו, כשתהיו הורים לילדים כאלה, תזכרו לא לחנוק אותם ולא ללביש אותם באיזה. נכון, אז פעם, בתור חינוך, הייתה ילדה שהייתה ילדת כוח, והיא החליטה שהיא הולכת לגן, היה יום קיץ חם, היא לבשה מגפיים, היא לקחה מעיל, ואימא שלה כך התלבטה, ואמרה, טוב, תלך. היא חזרה אדומה, באמת, כמו סלק, לא עגבנייה, כמו סלק מהגן, עם המעיל ועם הכל. יותר היא לא לבשה את הבגדים האלה. אבל לזכור, לא צריך להריב עם ילדים קטנים. תן לה, רוצה ללכת עם, בבקשה, תלכי, אין בעיה, תלכי. היא לבדה כבר החליטה שהיא, אל תריבו עם הילדים שלכם, אין צורך להריב איתם. הם לומדים בסוף, מה שלא בדרך הראש, בדרך הרגליים, הם מבינים יפה, אז... טוב,
טוב, אבל זה כבר בגדר חינוך, זה דברים נוספים, כן. אז אני חוזר בעצם לסדר, מיחוש אסור לעשות לו שום רצועה. אם אנחנו כבר דנים על מיחוש, שאלה, האם יש תרופות טעימות? יש תרופות שאתם אוהבים אותן? אנחנו לא, אבל אם כן. לא יודע, תנו לך, מה, אתה לא תעשה לחיים על איזה אקמולי בטעם תות? מה, לא תעשה לחיים עליו? קידוש בשבת בבוקר, אקמולי בטעם תות. זה חמר מדינה, זה המדינה חמר מדינה, זה קידוש הזה. זה, אני כבר שנים לא טעמתי, אני חושב, אף פעם לא טעמתי, כי בזמני לא היה אקמולי, לא בטעם תות ולא בטעם טעמים אחרים. אבל אקמולי זה מאוד טעים. השאלה, אם אדם בשבת, אחרי קידוש, הוא רוצה לשתות במקום יש, במקום איזה וודקה, איזה משהו, אני עושה לחיים על אקמולי. אז אם הוא חולה, אסור לו. השאלה, האם לברים מותר, אז אני שוב קורא בסוף סימן סעיף ל"ז. אומר הרמ"א, אומר השולחן ערוך, אבל אם אין לו שום מיחוש מותר, אולי נקרא את כל סעיף ל"ז. כל אוכלים ומשקים שמאכל בריאים, מותר לאוכלן ולשתותן, אף על פי שהם קשים לקצת בריאים, ומוחרמית עד לרפואה בית, אפילו אחי שרי, כל שהוא אוכלים ומשקים שמאכל בריאים. תה עם דבש ולימון. זה אוגוגל מוגל. זה מאכל בריאים או לא מאכל בריאים? כן, מנענים פה בראש, אבל תה עם דבש ולימון, זה ודאי, זה מאכל בריאים. ואם אדם יש לו כאב גרון, והוא, מה? אנחנו מכינים את זה בשבת הזה. זה לא בעיה, זה דבש, תה בכלי שנים, פלח לימון, ספרדים, לסחוט את הלימון לתוך התה, אין בעיה. גם מדין סחיטה מותר. דש, עוסקים בדש עכשיו? מה? עוסקים בדש, שיטה שולחן ערוך. לימון הוא כדין שאר אוכלינו, שאר פירות שמותר לסחוט אותם, אין עליהם שום גזרה. זיתים וענבים דאורייתא, תותים ורימונים דרבנן, שאר פירות מותר. שריטה שמנוח, לימון, שאר פירות מותר לסחוט לתוך תה, לתוך תה כלי שני. למה מותר לסחוט לתוך כלי שני? הזכרתי הרבה פעמים, שמעתי מאיר בברום זצ"ל, אמר לימון דינו כתבלין, ובתבלין מפורש בגמרא לא ייתן לתוך הקדרה, אבל משנה בשבת לא ייתן לתוך הקדרה, אבל נותן לתוך הקערה. זאת אומרת, תבלין בכלי ראשון אסור, אבל בכלי שני מותר. משנה מפורשת שתבלין, רב אברהם אמר לי, לימון זה דין תבלין, אז מותר בכלי שני. אז בספרדים מותר לסחוט לימון ישירות. דבש. איך נידון דבש? יד שחת דם, רמז, יד שחת דם, נו? מה? משקה. משקה, דבש נידון כמשקה. שיטת השולחן ערוך, שין י"ח, סעיף י"ג, שין יוצחת סעיף י"ג. ביום הזה אני כל פעם, אנחנו קצת מטיילים, אבל מה לעשות? טיולים של ערב שבת, בסדר. שין יוצחת סעיף י"ג, מותר ליתן קיתון של מים או של שאר משקין בכלי שני שיש בו מים חמים או של שאר משקין. אז משקה בכלי שני, שאתה שמענו, אין בעיה. אז נמצא שלפי הספרדים, לפי הספרדים מותר לסחוט לימון לתוך כלי שני, ומותר גם לתת דבש לתוך כלי שני. כי הדבש הוא נוזל, הוא משקה, ומשקה בכלי שני, המשמל הוא מתיר. האשכנזים מחמירים בכל. א', אסור לסחוט לימון. איך אומר המשנה ברורה, מי שזוכר את הלשון, עכשיו שסוחטים לימון לאלפים ולחביות לאלפים ולזה, לעשות פאנץ'. זוכרים את המשנה? יש מילים, כמו שאמרתי, שין זין צייפה, יש מילים כמו לעשות פאנץ' במשנה, כן? אז סוחטים חביות לאלפים לעשות פאנץ', אז זה נחשב כתותים ורימונים של איסור דרבנן. אז אשכנזים, לימון מותר, פלח
פלח לימון בכלי שני, זה אפשר, לא לשחות, אבל לתת פלח לימון, כי באמת הוא תבלין, מדין תבלין. דבש, אין הכינה מצווה לתת אותו בכלי שלישי. כי המשנה ברורה פוסק שיש בישול, גם במשקה, במים אין בישול בכלי שני, ובשמן אין בישול בכלי שני. אבל שאר משקים, מה שהשולחן ערוך בסעיף י"ג כותב, מים או שאר משקים, על זה אשכנזים לא מקבלים את הפסק הזה. משנה ברורה, בתחילה, לא נדלג עכשיו, ומדבר על חלב. חלב זה משקה, זה בגלל שולחן ערוך, מותר לתת אותו בכלי שני. משנה ברורה אומר, חלב לא מפוסטר, לא מבושל, לא ייתן אותו בכלי שני, אלא... אז עוד דין דבש, גם בכלי שלישי. בסדר, אז אשכנזים יעשו תה עם לימון בכלי שלישי. שאלת אחיה, איך יעשו אשכנזים? הנה, מצאנו פתרון גם לאשכנזים, כלי שלישי, אפשר בוודאי לתת דבש, גם מצד שהוא נוזל, גם זה אפשר הרבה כולו. אז שאלה, האדם שיש לו חולי בגרון, איך נגדיר אותו? איזה חולי יש? זה שאלה טובה. מי שמשתעל קצת, אני יודע שהוא נזלת, אני מתעטש. בעצם, לפי ההגדרות היסודיות, זה מה שלמדנו בסעיף ג', שין כפחת סעיף ג', כלשהו מהשיניים ולפנים, כל מכה של חלל, דהיינו מהשיניים ולפנים, מחללים עליה את השבת. איפה הגרון? מהשיניים ולפנים או לא? מהשיניים ולפנים, כן. אז... הגרון הוא מהשיניים ולפנים, נמצא שכל דלקת גרון היא מכה של חלל ומחלל למלא את השבת. כפרת עוונות, סליחה, מי מתחשב באיזה צינון או שיעול ישר לבית חולים, זה לא סליחה, זה דברים שעוברים. אז יודעים אותו חולי שממתין, זה בסעיפים הבאים, יודעים אותו חולי שממתין, ולכן זה לא נידון כחולה שיש בסכנה או משהו, מה ש... כן, השאלה אם מותר לו לשתות, תה עם דבש ולימון, לכאורה בשבילו, הוא לוקח את זה כתרופה, אבל זה משקה בריאים, מאכל בריאים, לכן השולחן ערוך אומר, כל אוכלים למשקים שמאכל בריאים, מותר לאוכלן ולשתותן, ובסוף הסעיף, מה שקראנו קודם, אבל אם אין לו שום מיחוש, מותר לקחת גם משהו שמוכר המילתא של רפואה, אז כמו שאמרתי, בריא. שרוצה לעשות לחיים על הקמולי, מותר לו לעשות, כי מפני שהוא בריא, אין לו שום, אין עליו, אם אנחנו רואים מה אין עליו, אין עליו, פה יש גזירת שחיקת סממנים. מיחוש, גזירת שחיקת סממנים. על בריא, אין גזירת שחיקת סממנים. על בריא, אין את הגזירה הזאת. ולכן, בריא יכול לקחת תרופות, כי אין עליו גזירה שחיקת סממנים. למה? כי הוא בריא. השאלה היא, על מה גזרו? בוא נגיד, על חולה שיש בו סכנה, גזרו שחיקת סממנים. פשוט שלא. חולה שאין בו סכנה? תכף נראה, גם לא. על חולי קצת, שאלה, איך... על מיחוש, עיקר גזירה שחיקת סממנים היא על מיחוש. על מיחוש ואולי על מצטער, כן. מה משנה, הגזירה היא, כן, תרופה לא טובה, אז הכין חדשה. שחיקת סממנים, לא יודע אם התרופה לא טובה, אין לו תרופה, יחין. הוא רוצה, לא מוצא חן בעיניו זה, הוא רוצה תרופה אחרת. אדם שטעים באקמול. אדם שמה? שזה טעים לו, ורוצה לעשות את זה לחיים. כן. אז אם זה לא טעים לו, יוצא גם להכין חדש, מה ההבדל? אז הוא ישתה טעי, מה? בסדר, יחין, ישתה טעי, בסדר. וסוכריות מציצה לכאבי גרון. אותו דבר, סוכריות מציצה לכאבי, סוכריות, אתה אומר סוכריות מציצה. זה טעים גיאו גם. זה טעים, אם זה טעים לו, הוא סוכריות בציצה, נכון. כן. סוכריות בציצה, שאני אוהב את הטעם שלהם, ואני אומר, לפעמים מתחשק לי משהו מתוק, אני לוקח גם סוכריות בציצה, זה קצת יותר יקר מסוכריות רגילות, אז זה יותר בעיה, אבל מי שאוהב סוכריות בציצה? אף אחד לא אוכל. מה? אף אחד לא אוכל סוכריות כאלה. סוכריות לא אוכל. זה רק לאכול את זה. אם מחליט שזה טעים לו והוא אוכל, כן, יכול לאכול. זה טעים לי ואני אוכל את זה בשם טעם טוב. אז החלטה שלו, כן. אבל בעצם הגדר של מאכל בריאים סובייקטיבי לפי אדם? לא, מה זה מאכל בריאים סובייקטיבי? אם זה טעים לי, אני מסתכל אם זה טעים לי או לא? יש יין שרף 95%.
שתית פעם יש 95%, זה שורף את הריאה, את הבטן, אתה שורף את הכל. יש אנשים שותים יין כזה, בדיחה עתיקה, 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 שפעם בא לך דרב עם אשתו, הלך לבית הכנסת. אחרי כמה שעות התעצבנה עליו, הלכה לבדוק איפה הוא. אז הוא ישב שם בחבורה, חסידים, שתו, יש. התחיל לצעוק עליו, אז הוא אומר לה, מה את רוצה? את יודעת מה אני שותה פה? בואי תתעמיק קצת. נתן לה טיפה טייש כזה, טעמה. אני ככה, שזה אני נמצא פה. אז את צועקת עליי למה אני נמצא פה? קיצור, התחילה לרחם עליו שהוא שותה יש כזה, ואומר, טוב, טוב, בואו, אני תחזור הביתה, תחזור הביתה, הכל בסדר. אז זהו, יש אנשים שותים יש, יש בשבילם, זה אסון לשתות את זה, מתעלפים מיש כזה. אני ראיתי בעיניי, אנשים שותים 95% שותים, זה אש, פשוט אש. מה? כמו הציטון. כן. אז למה אקמול מתוק, כאילו, למה שזה יהיה אסור לעומת הסוכריות? למה? שאלה אם לוקחים או לא. מי שהחליט שהוא סוכריות בטיסה, מדי פעם הוא לוקח סוכריות בטיסה סתם ככה. אז בשבילו זה מאכל בריא. הוא צריך להחליט שהוא לוקח את זה סתם ככה. נכון, נכון, לא שברגע זה הוא יחליט. אבל אם הוא החליט שהוא לוקח, הוא לוקח את זה כי זה טעים לו למצוא את הסוכריה הזאת. אז בשבת גם מותר לו, אפילו אם זה, כן. בריא, זה מישהו בריא באמת, או שעכשיו מרגיש טוב כי הוא לקח אקמול בכניסת שבת וכל הזמן לוקח, הוא ממשיך לקחת אקמולים? לא, הוא עכשיו חולה, הוא מוחזק על ידי התרופות. אז הוא ממשיך לקחת אקמול, נכון. הוא ממשיך לקחת תרופות. הוא חולה, כי אם הוא לא ייקח תרופות, הוא יהיה חולה. אז הוא, בפוטנציאל הוא חולה, זה נקרא חולה. טוב, מפינו את ההתחלה, עשינו ממש התחלה של המיפוי. בעיקר היא ההמשך. א', לזכור את חמש הדרגות האלה, ואחר כך לדייק מה בדיוק מוגדר כדרגה הזאת, ומה מותר ומה אסור בדרגה הזאת. שיש בזה גם דיונים בקדמונים. בסדר, התחלנו, ברוך השם.